השנה 1973, יום כיפור בצהריים. איפה אתה מוצא את עצמך? אני עבדתי באותו יום במספור במעגן מיכאל, ואיך אומרים, אמרו לנו, אז הפרות לא יודעות שזה יום כיפורים, אז היינו צריכים להאכיל אותם, וזהו, ופתאום היה שקט, שקט, שקט היה באותו יום, הכל פסטורלי, האוטוסטרדה שום דבר לא זז, והרגשה ש... איך אומרים, הוא פה כזה שום דבר, הכל שקט, רגיל, אין שום תנועה בשטח, ופתאום מתחילות מכוניות לרוץ כמו משוגעות על הכביש, רואים את זה באוטוסטרדה, ומתחילות כל מיני שמועות, ומדברים על מלחמה, ואף אחד לא יודע, כולם פתאום, מה קרה פה? לא יודעים, היא הידיעה הזאת, או הידיעה שתפסו אותנו, איך אומרים את זה, מכנסיים למטה, אני לא יודע, זה לא יפה להגיד, אבל תפסו אותנו לא טוב, בהפתעה, והיה לי ידיעה כזאת שהייתי בחור צעיר בגיל 24, צנחנים. לפני שבוע השתחררתי, הייתי במילואים 31 יום, באחד המוצבים של התעלה. ופתאום אתה שומע שעלו שם על המוצבים, שירו בהם וכל זה, ואתה אומר, רגע, אם הייתי נשאר עוד שבוע, כי בדיוק שבוע, אז אני הייתי מאלה שחוטפים, שמקבלים את זה, ואז התחיל, הרגשתי לא כל כך שיש לי מזל שלא הייתי, היה לי הפוך, כאילו הרגשתי אשם, כי אני החזקתי את הקו חודש, ואלה רק מסכנים, רק עשו חפיפה איתנו, ופתאום הם חוטפים את זה. הספירה תיקח אותנו נחתנו ברפידים, באמצע סיני, לתוך כל הטוב עבור, לתוך הפגזות, חפירות, בלגן שלם. איך שאנחנו יוצאים, אני רואה הרבה אלונקות שהן מכוסות בשמיכות, אני רואה פצועים, הרבה פצועים, הרבה מי שיכול ללכת בכוחות עצמו, מי שמפנים אותו, מי שהחיילים האחרים תומכים. ואז התחיל לחלחל בי שזה החלק הנוראי של המלחמה, כי אני חייב להגיד משהו, הייתה הרגשה לפני אחרי מלחמת ששת הימים, גם הרגשה, אני חושב לא רק שלי, אבל לא היה מין הרגשה שאתה הולך ממש למלחמת, הרגשה שאתה תרוץ אחרי המצרים, הרגשה כאילו אתה, הם זורקים את הרגליים, את הנעליים שלהם, ואתה רץ, יאללה, רץ לכם, כן, מגיע לה, איך מישהו אמר, מגיע לפירמידות. ופה פתאום מסתבר לך שזה לא, זה לא ככה, אתה מקבל הפגזות נוראיות מלמעלה, ואז אתה פתאום, בבת אחת, זה תופס אותך שזה הולך להיות פה משהו נוראי. אנחנו עברנו את התעלה לכיוון מצרים, ועלינו צפונה לכיוון אסמאעיליה. ואנחנו היינו צריכים שם לתייר, איך אומרים, לקחת את השטח שם, זה היה מה שנקרא החיץ החקלאי, וזה היה פעם ארץ גושן הייתה שם, אבותינו היו שם. היו שם מנגו, עצי מנגו, היו שם פרדסים, היו חלקות של תירס, היו אפילו ג'מוסים היו שם, פרות, תעלות, היה, זה נקרא החיץ החקלאי. אז היו שם תעלות של מים שהזהירו, כזה מים עומדים עם גופות בתוכו, עם גם של חיות, גם של אנשים, גם הרבה סבך, כמה שזה, באנו מסיני, מהמצב של מדבר, פתאום למקום כזה, אתה לא כל כך רואה, אין לך ראייה, וכל מקום שאתה מגיע אתה מתחפר, ישר חופר, אם אתה חופר עמוק מדי יש לך מפולת מהחול, אם אתה לא חופר מספיק אז אתה חוטף רשישים בטוסיק, החברה בתור בדיחה היו רוצים להרים את האצבע ככה, להיפגע ולהתפנות כאילו. איך אומרים? אין לך זמן. הזמן הפחד הוא בעצם אחרי שקורה משהו, אחרי שנהיה שקט,
ואז אתה, הזיעה מתקררת אליך, ואז אתה, זה, שיש לך זמן לחשוב, זה הזמן הלא טוב. וכשחטפנו את כל ההפגזות הנוראיות מלמעלה, ואתה לא יכול לעשות כלום, אתה חסר אונים, ואז אתה כאילו, זה בא גם מלמעלה, אז נוצר רגע שאתה אומר, ממש הסתכלתי למעלה לשמיים, ונדרתי נדר. מכיוון שאני חושב שהיה לי עבר ימי בבית ספר, בפעילות של הימייה, והייתי ביחזות נחל ים ודייג, אז הדבר הראשון שבא לי לראש, כאילו עמדתי כאן, תחזיר אותי שלם, וראיתי איך את האנשים, איך מתפרקים וזה, אז אני אומר, אם אתה מחזיר אותי שלם בריא, ככה כולי חתיכה אחת, אני נותן את עצמי לים, כאילו בצי הסוחר, בדייג, לא חושב מה, אני בים. זה הנדר. ומהרגע שאמרתי ככה, הכל נהיה לי קל, כאילו, נדרתי נדר, אני בידיים שלך, אני לא דתי, אני לא זה, אבל כאילו, זה, אם אתה שואל אותי, הרגע הזה, כאילו נתן לי כוח להמשיך. בהתחלה לא קיבלנו מכתבים, כל מה שהיינו בתנועה וממקום למקום, אז לא היה ציוד, אוכל, היינו רעבים כל הזמן. היינו, ולא קיבלנו מכתבים בשלב הזה. אבל היה לי כאילו באינטואיציה שלי שהמשפחה בבית, אני יודע שאני חי, אני יודע שאני חי וקיים, אבל הם לא יודעים איפה אני, מה אני. אז גם נחזור לתרגולים, היינו בעזרה ראשונה, אמרו כל הזמן, תרגלנו שאם עושים חסימה באיזה מקום, חסימה תורכי או משהו, צריך לשים פתק, את השעה, כי אז הם יודעים לפתוח. אז ידענו, ואז אמרו שמגיע לתאגד או לבית חולים, אז בודקים על החייל אם יש עליו פתק. על הפצועים. ואז כאילו בא לי רעיון, תמיד יש איזה קרטון של קופסת סיגריות או של כדורים, תחמושת. אז בא לי רעיון, אני מצמיד קרטון כזה, חתיכת נייר, כותב את הכתובת של מעגן מיכאל, את ההורים שלי, וכותב הכל בסדר, איך הם אצלי הכל בסדר, מה אתה יכול לכתוב? ובאמת, כשאבנר שמי נהרג, אז אסור לי, ידעתי שאני לא מוסמך להגיד שהוא נהרג, אבל באותו יום שלחתי גם, היום קוראים לזה פאקס, אני יודע, שלחתי פתק על איזה פצוע, וכתבתי שמשהו נוראי קרה היום, אבל לא יכלתי לכתוב מה זה, כי היה אסור לי. ראית הארמיה השלישית על 20 אלף חיילים שלה ו-300 הטנקים מחותרת מכל הצדדים. המצרים כבר זועקים להפסקת אש. זאת מוכרזת רשמית ב-22 בחודש. הפסקת אש עכשיו עד כאן עבור. אחרי שהפסיקה, עשו כבר, התחילו לעשות הסכמים בין ישראל, אמריקה ומצרים, והיה, הביאו שהיה באמצע בינינו ובין המצרים, ועוד היו שם כל יום תקריות, וכל אחד ניסה ליישר את הקו. היינו צריכים מצד אחד להעביר להם, שאנחנו לא מבטרים על אנחנו עומדים איפה שאנחנו עומדים, וזה לא מצא חן ביניהם, כי זה על אדמת מצרים. והם כל פעם הביאו חוליות של קומנדו, לא מקומים, הם באים ממקום אחר, והיינו רואים שהם באים, היו באים לחמם שיתחיל תקרית. וזה היה, ואז בשלב הזה הביאו לנו מקלחות, הגיעו מסעיות כאלה עם טנק מים, עם בוילרים, אני יודע, על אש, היו עושים מים, התחלנו לקבל מקלחות, התחילו להגיע חבילות, הגיעו מכתבים מהבית אחרי הרבה זמן. קודם כל, המכתב הראשון זה היה מהמשפחה, זה מההורים, מהאחים, מאח שלי מושיקו ותמר. בקיצור, זה נתן לי הרגשה שיש משפחה, שאני, כי הייתי נורא רחוק, זה רחוק גם בגיאוגרפיה, זה נורא רחוק, וגם מנטלי, במנטליות זה, הבית זה משהו שם רחוק, עכשיו יש לי אנשים מולי, חיילים מצרים היו יותר קרובים בעצם, וככה אני, איך אומרים, לקחתי את המכתב ככה ללב ממש, קראתי ועוד פעם ועוד פעם, ואיך שאני קורא, פתאום עוד פעם אני שומע את השם שלי, מי שהביא את המכתבים,
יש לך עוד מכתב וזה באנגלית. ולא ציינו שהלכתי למלחמה, השארתי בבית באולפן, חברה, הייתה לי חברה, ושבאו לקרוא לי בלילה, והלכתי אליה, נתתי לה נשיקה, אמרתי לה, אל תדאגי, כמו שכולם אומרים, הכל יהיה בסדר. ונסעתי עם התמונה שהייתה בכיס שלי, וכל הזמן, בכל מצב, בזמן ההתקדמות או ההפגזות, שיש רגע זמן שאתה יושב באיזה מרים את זה, את התמונה, מסתכל, או חברים שלי על ידי גם, כל אחד היה מוציא תמונה עם זה של האישה או של זה, ויושבים ככה, מסתכלים, זה כאילו בזמן של הרגע שהיה שקט. ואז הגיע המכתב באנגלית, ואני אנגלית לא ידעתי. ממש לא לקרוא, לא לדבר, לא לכתוב. ואז החבר שלי שהיה איתי בעמדה, הוא ידע אנגלית, היה לו השכלה גבוהה, ובקיצור, אני אמרתי לו, ביקשתי ממנו שיתרגם לי את המכתב. אז אני רואה שהוא מהסס, הוא לא רוצה לתרגם. נו, תתרגם. אז הוא אומר, הוא מהסס, לא רוצה לתרגם. אז בסוף אחרי שהפצרתי בו הרבה, אז הוא אמר, אוקיי, קריא לי את המכתב. והמכתב הזה פשוט בתרגום ישר אמר שהמזל שלך בגד בך מהחברה שלי. מזלך בגד בך, והכרתי מישהו אחר, שהוא לא הלך, לא לקחו אותו, מאיזו סיבה, ואני איתו, אבל אני מאוד מפוחדת, אני לא יודעת מה לעשות, ואני עדיין אוהבת אותך. היא חתמה את השם שלה באהבה, וחתמה את השם שלה. זה המכתב שקיבלתי שם, הייתי בגזרה של איסמעיליה במצרים, מול המצרים. נו, לך תתמודד עם זה, אני יודע. אחרי שכבר היה הפסקת אש, היה מולנו גם כן מילואיניקים, כמו שאנחנו. אותו דבר, אחרי שנהיה השקט, כבר היינו בעצם, הכרנו את השמות, היינו צועקים אחד לשני בערבית את השמות, הם היו מילואיניקים בדיוק כמונו, אפילו בסוף הייתי קיבלתי תמונות שלהם וכתובת באלכסנדריה. נגמר המלחמה, ואתה ממשיך, אתה מקיים חיים, אתה פשוט מקיים חיים בשגרה אחרת, לא הזויה כזאת. ובתוך כל זה קיבלתי סופגניות לחנוכה מאימא, ו... טובות טובות עם המילוי שהיה בתוך. משום מה, זה, הנה, אפילו עכשיו יש לי צמרמורת שאני, זה פשוט יותר מכל קטע אחר, קרבי או משהו. פתאום אני מחזיק את הסופגניה בפה, בארץ גושן, איפה שהיו אבותינו. אני לא יודע, כל הדברים פתאום התחברו, טלטלו אותי בצורה, זה מין, וואה. לא, אתה נותן ביס כזה בסופגניה, ואתה אומר, וואו, הבית, המכבים. המכבים הרי היה סמל גם של מעטים מול רבים, כי אתה במלחמה, שאני רוצה, אני לא רוצה לדבר, לא כך נכנס לזה, אבל יוצא שאתה שלושה אנשים, עומדים מולך הקומנדו, 12 אנשים, חיילים שלהם, מתקלים אותך במערב, ואתה מעטים מול רבים. ופה פתאום הכל בבת אחד מתחבר לך, פתאום עם אבותינו, עם המכבים של חנוכה, עם הבית, עם הטעם של הסופגניה, כי כל שנה אתה מגיע חנוכה, מה, עוז, צור, שרים, מדליקים את הנורות ואוכלים סופגניות, ואתה בבית, דבר, אתה לא חושב שיום אחד הסופגניות האלה, אתה תאכול אותם שם במצרים, במלחמה או אחרי מלחמה, וזה חוויה הרבה יותר חזקה ו... רגשית, מכל הדברים האחרים, זה הדבר ש... אפילו עכשיו. הבנת שנגמרה המלחמה, שאתה כבר אחרי.
אז הלילה האחרון עבר כל הזמן עם מחשבות. ואז אתה מתחיל לחלום, כאילו, על אזרח, להיות... אחרי חצי שנה, אנחנו לא רגלים לזה, חצי שנה אתה שמה, לקחו אותך מאזרחות. אז אתה מתחיל כל מיני חלומות. ואתה לא יודע, דיברת קודם על החברה, אני אחזור, היא בכלל תקבל אותי, אני אחזור, ירצה לחזור אליה, איך אני ארגיש, איך הקיבוץ נראה, איך נראה חיים אזרחיים, ככה, חופש, כאילו, אתה לא בתוך עמדה, אתה יכול להדליק אור, הרי היה אסור, היית מדליק סיגריה, היית מטרה, לא היה מים זורמים, כל הדברים האלה פתאום מתחילים, אבל העניין של החופש הזה, של, שאתה אזרח, פתאום, אתה חולם על זה, אתה חולם להיות אזרח, אנחנו לא בנויים להיות חיילים. אז זה הלילה האחרון עובר ככה על חלומות, על כל מיני מחשבות של להיות אזרח. ואז מגיע היום הזה שאתה יוצא מיציאת מצרים, מה שנקרא. אז אתה עולה, הפעם אנחנו בזחלמים וזה, אתה עולה ואתה לא מאמין כל הזמן שזה נגמר. אתה נוסע עוד סיבוב, אתה אומר אולי פה בסיבוב הזה תחתו, יהיה טאקל ונצטרך להילחם עוד פעם. וככה אתה פתאום מגיע לגשר, לקשרים שעוברים את התעלה. ואז באיזה... אז אתה בעצם יודע, מדליקים לפידים כאלה, איך קוראים לזה? לפידים של הצבא, צבעונים של השן, בשביל... וכל אחד מחזיק ככה, מחזיקים, וככה אנחנו עוברים את הגשר עם לפידים, ואז עוברים, משאירים את הזחלמים, עוברים ל... ויש התרגשות נורא, חזקה, ועוברים לאוטובוסים, הפעם... ואז נוסעים, הפעם אבל זה לכיוון ישראל, ואז ההתרגשות משהו נוראי. ואחרי זה הייתי כאילו, לא יודע, באיזשהו מקום, כאילו אני לא פה, אני מסומם, אני לא יודע. החזרתי, הכל מורפד אצלי, כי זה התרגשות וחלום שמתגשם, וכל הדברים האלה, הכל בערבוביה, ואז אני עולה לאוטובוס ככה, אומר לנהג, מבקש ממנו שיעצור כ... שיעצור במעגן מיכאל, על האוטוסטרדה. אני עולה, וזה הוא עוצר לי על האוטוסטרדה מול מעגן מיכאל, וזה חושך כבר. וככה אני כאילו, אחרי חצי שנה שלקחו אותי, הנה אני חוזר עכשיו עם התיק, לאן? הרבה דברים נעלמים, אני לא, אתה עוד לא יודע, לא יכול להקל את זה, עוד לא, בעצם אני לא חושב שהקלתי את זה, עוד עדיין לא הקלתי את זה שזה... נגמר, אתה יודע, חצי שנה הזאת שאתה, הרובה, הנשק וכל זה, זה כאילו עוד עבר, עוד יד ועוד משהו, איך בטירונות אמרו, זה החברה שלך, זה אישה שלך, פה זה כבר הופך להיות עוד יד, כאילו עוד חלק ממך. אני בעצם ניסיתי להכניס את זה לאיזה מגירה באיזה מקום, לסגור את זה, ולא התעסקתי עם זה עד ש... אפילו היום, לא רציתי, עד שאתה לא, שלא הגעתי הנה, לא רוצה להתעסק, זה, אני דוגל בה להתקדם הלאה, להמשיך את החיים. דיברתי על שנדרתי נדר ללכת לים, אז כשחזרתי מהמלחמה, אז בעצם לא באתי וישבתי בקיבוץ. הלכתי, ישרו לי פה אחד עם ממש מרגש, בירחו ברכת הדרך, ללכת לספנות הקיבוצית. היה ספנות קיבוצים עם ארבע אוניות לקיבוץ המאוחד, וישרו לי ללכת לזה, ובאמת ישבתי איזה 4-5 שנים, הייתי מכונאי בים, ואהבתי כל רגע. יש דברים, הרבה דברים יפים בחיים, וצריך כל מה לזכור את זה, החיים קצרים, זה המסר שלי.